שימו לב, אני רוצה להציג לכם זמר ויוצר שגר בארצות הברית כבר 5 שנים. הוא ישראלי. זאת פעם ראשונה שאנחנו חושפים את עובדת היותו ישראלי, כי עד עכשיו הוא בעצם מתפרסם כאמריקאי לכל דבר. זמר פופ עולה בהוליווד, אפילו קיבל תגובה לאחד הסרטונים שלו, מלא אחרת מליידי גאגה. צהריים טובים. ברביוני. שלום. שלום לכולם. איזה כבוד להיות פה וסוף סוף לדבר בעברית. תשמע, ברביוניק זה בעצם שם במה שלך. כן. אז כשקוראים לך ברביוניק, אנשים לא יודעים שאתה בעצם גדלת בחולון. כן, אני הכי חולוני שיש, כאילו אני הכי ישראלי שיש. זה מה שמפריע לי, שלא רואים את זה מספיק. איך יראו עם המשקפיים? תוריד. תוריד. כי יש פה בעצם פרסונה שאתה אימצת לעצמך, כמו הרבה, אתה יודע, זמרים ולהקות שאנחנו מכירים כמו דאפט פאנק, זה אנשים שהמוזיקה שלהם, האמנות שלהם, היא גם באה לידי ביטוי בין היתר גם בכל הנראות. אז זה לא בדיוק פרסונה, כי השם... השם שלי הוא בר, זה השם שנולדתי איתו. פשוט הרגשתי שאני בר יותר משופר. בתקופה שלי בארצות הברית עברתי תקופה מאוד מאוד קשה. לא היה לי כסף לאכול, לא היה לי כסף לסאבווי, לא היה לי כסף... לפעמים הייתי גם כאילו ישן ברחובות, כי לא היה לי באמת... לא היה לי כסף, לא היה לי כסף. ופדיחה להתקשר להורים, להגיד להם, אין לי כסף ואני צריך עזרה. כי אני אמרתי שאני, אם אני הולך לזה, אני הולך לזה בכל הכוח, ולא משנה מה. והיה לי כל כך קשה, עד שיום אחד קרה לי משהו דווקא כן טוב, אבל לא הרגשתי אותו מרוב הקושי, לא הרגשתי את הדבר... מה הדבר הטוב הזה שקרה לך? פתאום קיבלתי גיג ראשון של הופעה ראשונה, שחיכיתי לה כל כך הרבה זמן, וזה לשם מה באתי לארצות הברית. כן. וגיג ראשון בארצות הברית, איזה כיף, הופעה שלמה שלי. ווואלה, לא הרגשתי שמחה, לא הרגשתי שום דבר, כי נהייתי אנמי. כן. ומזה השם בר ביוני, כי הרגשתי שאני ממש, ממש כמו רובוט, אין לי רגשות כבר. והאוזניות הגיעו אחרי? והשיער הגיע גם, בעקבות זה. אז השיער התחיל מתרגיל מתיאטרון. הייתי במגמת תיאטרון, הרצוג חולון, חולון על המפה. והתרגיל הראשון במגמת תיאטרון היה להביא חפץ שהכי מתאר אותך. אוזניות. אז אני הבאתי את האוזניות. למה הבאתי את האוזניות? מי שלא רואה כל השיער שלו מהאוזניות. אפשר שלא לראות. אבל איפה מביאים כל כך הרבה אוזניות? לי אין כסף לאחד. לזוג אחד. זה מאוד יקר, זה אוזניות שלך. זה חלק מהסיבות שלא היה לי כסף בארצות הברית. מהאוזניות שקנית. מבחינתי, אנשים כאילו חושבים שוואי, למה השקעת כל כך הרבה כסף על הדבר הזה? בשביל מה? ובשבילי אני לא בן אדם של מותגים, אני לא בן אדם של עכשיו אם יש לי כסף אני אקנה מכונית. אני משקיע את כל הכסף שלי באומנות, כי זה חלק ממני. והסיפור של האוזנייה הוא סיפור שבעצם בבסיס שלו הוא, אתה יודע, זה שריון כן. היה עבורך. אז אני הבאתי את האוזניות לכיתה, והסברתי שהאוזניות האלה הייתי חובש אותן כן. גם כשלא שמעתי מוזיקה. ובעצם האוזניות האלה עזרו לי. לא לשמוע ילדים שקוראים לי בשמות, היה לי הרבה בריונות ביסודי, אז הרבה היו קוראים לי בשמות, והייתי שם את האוזניות, שמתי פול ווליום לא לשמוע. ונכנס לעולם שלך. רגע, ולמה הסירה הזאת שעליך? אז זהו, זה, תאמינו או לא, זה מצנח. מצנח? מצנח, ומעצבת, מהממת בשם נועם. משנקר, סטודנטית, היא עשתה מהמצנח הזה ממש מעיל. תשמע, אז הדמות הזאת של בר ביוניק היא בעצם דמות שהופכת אותך, כמו שאמרת, לקצת ביוני, וכמו רוב הרובוטים, הם קצת חסרי רגשות. כן. זה אומר שאולי הם לא מרגישים כשפוגעים בהם, אבל הם גם מפספסים לפעמים את הטוב. בדיוק. אז הרגשתי שאחרי שהייתי, שעברתי כל כך הרבה, ופתאום משהו כן טוב קרה לי, ולא הרגשתי את הטוב, אז הבנתי שאלוהים נתן לי סוג של מתנת גיבור על כזאת. נתן לי סוג של חומה ביונית, שלא נותנת לי להרגיש את הדברים הרעים, אבל גם לא נותנת לי להרגיש את הדברים הטובים. ואז ראיתי שאני כותב מוזיקה, שכל השירים שלי מדברים על הסתרת רגשות, על כאילו לפתוח את הלב, על דיכאונות, על דברים מאוד מאוד טראומטיים שעברתי. ודרך המוזיקה אני לומד לפתוח את הלב שלי מחדש, דרך ההופעות. אנחנו רואים פה קליפים מדהימים, סופר מושקעים שעשית. כן, חול. מה, יש לי הרגשה שאתה אחראי על יותר מרק השירה פה. אני אחראי על הכל. כן. לא היה לי במאי, לא היה לי מישהו ש... יתסרט את העניינים. The one man show. אפילו בכוריאוגרפיה, אני הייתי צמוד לכוריאוגרף, ואמרתי לו בדיוק מה אני רוצה, איך אני רוצה,
זה... תמיד היה לי ויז'ן, תמיד היה לי חלום, וזה מה שאני... מתי נראה אותך מופיע בארץ, חוץ מביאים לא טסים להוליווד? אז בקרוב יוצא אלבום חדש, אלבום ראשון, שאני הולך להוציא, ובעזרת השם אני הולך גם להופיע איתו בכל העולם. עכשיו אני כרגע מופיע יותר ב-LA, ניו יורק, בהצלחה, בטקסס. אתה אומר LA, ניו יורק כמו... בקטנה כזה. כל הכבוד. אז זהו, שאתם שחיים שם, אתה מרגיש שהכל גדול עליך. כן. כאילו, שהכל ממש זה. ומאוד חשוב לי גם להגיד, הרבה אנשים כאילו חושבים שזה גימיק או משהו כזה, וחשוב לי לציין שאני מתלבש ככה כל יום, גם לסופרמרקט. גם ליידי גאגה אמרו גימיק בהתחלה. נכון. בר ביוניק, כל הכבוד. מרגש. תודה רבה. אתם חפשו אותו קצת ככה, יוטיוב, טיק טוק, אינסטגרם, מאוד מאוד מעניין. 13